בכל אחד מאיתנו, גם גבר, אח יקר שלי. אתה יודע, יש אחד יותר שרירי, אחד פחות שרירי, אחד עם נטייה להשמין. אני למשל עם נטייה להשמין, מפחידה, מאז שנולדתי. אני לא, אני אוכל גזר, הולך הליכות, וחי כדורגל, גמבות, כל הזמן, חסות, כמו שפן. אוכל ואוכל ואוכל. אני רק רואה פיצה. הבנות קונות פיצה. יש את השומן הזה מלמעלה שמבעבע על הפיצה החמה. אני לא נוגע בו. בבלוטוס אני משמין. אתה יודע, אני רק מסתכל עליו, אני משמין. לא נוגע. יש לי נטייה חזקה מאוד להשמנה. אני כמעט ולא אוכל, הוא לא יורד במשקל. יש אנשים, אתה יודע, הוא תוכן כל היום, שווארמות, מרביץ, נקניקיות, בזה, והוא כזה צפלון, רץ, ככה, השתבח שמו לעד. לא רוצה להיות מישהו אחר. לא רוצה, אחי. אתה יודע למה לא? אלוקים אוהב אותי, הוא יודע בדיוק מה הוא עושה. סומך עליו ב-100%. סומך עליו ב-100%. אל תרצה להיות במקום אחר, אח יקר שלי, אם אתה תחיה חיים של מישהו אחר, אתה, אין לך חיים משלך. כי אם לא רוצה אותך במקום אחר, יש לו כבר מישהו אחר. מה הוא צריך אותך שם? יש לו כבר מישהי אחרת, מה הוא צריך אותך שם? מה הוא צריך אותך שם שתגידי לי, אני רוצה להיות מישהי אחרת, אם האלוקים אמר, אני רוצה שתהיה במקום אחד. הוא לא צריך את זה, יש לו את זה כבר. תהיה את!